הזמן להוציא את המוח לבלות. חדש בתל אביב, אתנחתא, אירועי ידע, תרבות ופנאי הפתוחים לקהל הרחב. מה עם רגשות? כיצד אגורים הזיכרונות? איפה האמת? האם יש מוח נשי ומוח גברי? נשים מנוגה וגברים ממאדים. הרגעים המאוד ראשונים של החיים, על איך מתפתח חובר. לנסות ולראות אם החיים מתחילים כבר בתוך הרחם. בוא נתחבר עם הילד שבאנו. וזה הסוף של הסיפור.